לילה וקשת. למה אתם כל כך לחות? אתם פשוט תצריכות להתבייש. אני יכולה, אנחנו יכולות להסביר. על דרך, פגשנו תרנגולת. כן, פגשנו תרנגולת. פגשנו תרנגולת, כן. כן, והקבע אותנו. כן. שכחתי רמנוח. אז הנה, גיאני, נקנה לך. תודה. מישהו בכלל התאהב בגופה המכוערת הזאת? את היום אחות הקט! אני ארמת לך, את לא תהיי יותר! וואה! אני אמשוך לך בסדרות! תעשה את הקרחת באמצע הלילה! טרמפולינה. וואו, יש טרמפולינה שאנחנו קופצים בה. כן, זה כיף.